חברים וחברות, היום אנחנו עומדים לשחק Five Nights at Freddy's 1. עכשיו, אני הולך כמו שבן דוד שלי עושה, לנסות 2020 מוד. שזה, תקשיבו, זה אחד מהכי קשים. חייב להיות בכל העולם, בכל המשחק הזה. זה הכי קשה. עכשיו, אני לא בטוח שאני אצליח, אבל אני אנסה. וזה קצת מפחיד, אז אני אנסה. עוד, אני בטוח שאני אקבל כוכב אם אני אנסה 2020. אז בואו ננסה. זה הולך להיות קשה. טוב, ננסה. יאללה, בואו נתחיל. התחיל. יוזים כבר, יואו! צ'יקה, תרגי! איפה היא? איפה היא? היא פה. איפה האחרים? זזים? אוי לא, כולם נעלמו. הוא פה. כל זה לעוף את הדלת? קונן, יאללה. אני מאמין שנצליח. אבל, בגלל שזה שים, רגע. יאללה, היא פה. וואלה. נמבי. מי זה? זה פוקסי, נכון? טוב, זה לא הלך כל כך טוב. וואו, זה היה קשה.